השם, השם, נעשה ונצליח! איתנו הערב, יש לנו בשורה משמחת, סוף כל סוף, הסינגל הראשון מהמחזמר החבדניקים יצא לכל הפלטפורמות. ובמקרה גם זאת תל אביב. ועכשיו מה שהולך לקרות זה שאתם הולכים לקבל לטלפונים שלכם SMS עם לינק שיכול לשלוח אתכם ישר להאזין, אז אתם חוזרים בדרך הביתה באוטו, מחר בבוקר עם הקפה, מחרתיים בחדר כושר, תוכלי לשמוע. ועכשיו אנחנו נשמע אותו בבחורה אחרי ההצגה, איזה כיף! זה לא נהגו, זאת תל אביב.